אפשר לקבל צילום? מה? צילום. מה שבא אליך יעשה בטלפון יהיה יותר טוב מהצילום שאני אתן לך במדפסת. אוקיי. המסת סוכר תקינה? הייתה בסדר? הייתה סוכר נמוך, ואמרו שבסדר. כן, בסדר. כי התינוק קצת גדול לגיל ההיריון. כן? כן. בערך בשבוע, שבוע וחצי, בסדר. נו. קילו 620, קצת גדול. קצת? זה לא קריטי. טוב, אני צריך שתראה לי את הבדיקת סוכר שלך, בסדר? אוקיי. ארגני, תתלבשי, אני צריך להביא לך